אני אגיד לכם איזה משהו ככה, יש איזה מישהו אצלנו בשכונה שאמר לי, אתה יודע, הרב, אני מצטער שאני אומר לך את זה ככה, אבל אני הפסקתי ללכת לרב שלי. אמרתי לו, למה, מה קרה? אומר לי, אני אגיד לך את האמת, כל פעם שאני נפגש איתו, יש לו רק משהו אחד לדבר איתי. הוא מדבר איתי בהתחלה כמה דברי תורה, אבל כל הפעם הוא מדבר איתי על מעשרות, מעשרות, צדקה, תלמידי חכמים, מעשרות, כל שיעור שלו, מעשרות, מעשרות, הפסקתי ללכת. הבנתי שכל מה שהוא רוצה ממני, מה זה? זה מעשרות. כל הזמן הוא רוצה ממני רק את העניין הזה. הוא שואל אותי למה. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע למה להגיד לך, אבל אמרתי לכם, תחפש לך רב שהרב הזה עוזר לך בעירת שמיים. הרב הזה מקרב אותך לאבא שבשמיים. הרב הזה גורם לך להשתנות. זה גם מה שעניתי לו, אותו דבר. תבחר לך רב שהרב הזה גורם לך לרצות, לרצות את השם עכשיו. עכשיו! אתה יוצא מהשיעור שלו, אתה מרגיש אהבת השם. יש היום, זה בסביבה של הבית שלי אני מדבר, יש איזה רב אחד שם על הדלת שלו מחירון לברכה כזאת וכזאת, X, לברכה כזאת וכזאת, Y, לברכה כזאת וכזאת, Y, Y, Y. אתם יודעים, אני הייתי בהלם. עכשיו, לי צילמו את זה. עכשיו, התחילו לדבר על זה בסביבה, הרבה דרשנים אצלנו, הוריד את המחירון. אמרתי, יופי, השתבח שם הולד. חשבנו שהוא הוריד אותו. מה הוא עשה? הוא הכניס אותו לבפנים החדר. שכל מי שנכנס, יותר אין שאלות בטלפון, כמה עולה, מה עולה, מי שרוצה שיגיע, ישר יקבל את זה בתוך הפנים. נכנס לרב, יש מחירון ליד... אתה, מה, אנחנו היינו משוגעים? מה, התורה היא נמכרת בכסף? אומר הקדוש ברוך הוא, מסכת שבועות, מה, אני בחינם? אף אתם תהיו בחינם. מה זה הדבר הזה? ושאמרו את זה אחרי זה, האנשים אצלנו בזה, בדיחה! אתם יודעים מה יותר בדיחה? שאנשים ממשיכים ללכת אליו. זה הרבה יותר בדיחה. אתם יודעים למה? כי הם מחפשים קיצורי דרך. הם לא יודעים שהקיצור דרך הזה יביא אותם לאבדון. כמה שקלים, יש לו נר ב-180, יש לו נר ב-250, יש... מה זה? תגידו לי, אנחנו... אתם יודעים מי השם בזה? אנחנו. אנחנו, אם אנחנו מפסיקים ללכת אליו, הוא לא היה עושה את זה. אבל אנשים ממשיכים ללכת אליו, במקום ללכת לקדוש ברוך הוא, במקום ללכת לרב אמיתי, כמו שאומר רבי נחמן, מנהיג אמיתי. מנהיג אמיתי, אבא, תזכר אותי להתקרב למנהיג אמיתי. אני אומר לכם, זה רעה, רעה חולה מאוד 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 בדור שלנו. והאשמים העיקריים זה אנחנו. אם אנחנו נשנה את זה, הם יסגרו את כל החצרות האלה של ה... 180 כפול 10, הם יסגרו את זה.